מייעצת של בחירי התעשייה. נושא הדיון היה המחסור באנשי הייטק, משבר או תופעה חולפת. וקיימנו פאנל מרתק עם אנשים חכמים ובעלי דעה, ביניהם המשנה הבכיר שיושב כאן, ואדם שוורץ, וגם היה האלוף במילואים חגי טופולנסקי. ביום שאחרי שלחתי תודות למשתתפי הפאנל. טופולנסקי ענה לי ששמח לתרום לדיון והוסיף את המילים האלה. התרשמתי מהאיכות, המקצועיות, הציונות והשליחות שלך ושל חבריך. ככה הוא כתב. איש אמיץ וישר דרך אשר חירף את נפשו להגנת המולדת מעל 20 שנה בפחית מעופפת, העונה לשם F-16, מתרשם מהציונות והשליחות שלנו. ואתם יודעים מה? הוא צודק. הוא צודק ב-100%. קל לפספס את זה, כי אנחנו יושבים פה בבניין ממוזר ונוח, ועושים פחות או יותר מה שבא לנו. אבל בין כותלי המוסד הזה והפקולטה הזאת, כאן ממש פועם ליבו של המפעל הציוני בשנת 2018. כאן מתרחש החינוך המדעי-טכנולוגי ברמה הכי גבוהה. אדיש להבדלי מגזר או מגדר, נטייה מינית או נטייה מדינית, השתייכות אתנית או אמונה דתית. כאן מתגלות תגליות, וכאן מומצאות המצאות, וכאן נובט אותו הון אנושי, אותם צעירות וצעירים אשר יניעו את מדינת ישראל קדימה ויעניקו לה חוסן לאומי. וכולם שותפים, אין שותפים יותר ושותפים פחות. כל אחד מאיתנו שותף בדרכו. אנחנו כאן בפקולטה למדעי המחשב מהווים יחידה בתוך המפעל הזה, ואחיי ואחיותיי לפקולטה, כולם שותפים וכולם תורמים להצלחתנו. אישה אישה על פי תפקידה, איש איש על פי משימתו. ואני כל כך גאה שזכיתי לשרת את הפקולטה המופלאה הזאת. ואני חב חוב כה גדול לכל החברים אשר תרמו ועזרו, לעתים קרובות הרבה מעבר לתיאור התפקיד הרשמי שלהם. 4 שנים שירתתי כדיקן הפקולטה למדעי המחשב. אני נפרד מהתפקיד ברגשות מעורבים. כמעט הייתי אומר מבולבלים. דבר אחד ברור לי מעל לכל ספק. לא עייפתי מהתפקיד, לא מציתי, ובשום פנים באופן לא נמאס לי, בדיוק להפך. הפרידה היא קשה למען האמת, ויותר מכל, מהחיבור היומיומי, הרגשי, האינטנסיבי עם הסובבים אותי. מצד שני, זהו בדיוק המצב הנכון לדעתי לסיים תפקיד, עם טעם של עוד ובידיעה שעוד דרך ארוכה ומאתגרת ונהדרת לפנינו. לפיכך, בלב שלם ובנפש חפצה, אני מעביר היום את המקל לדני גייגר. אין ראוי ממנו לכהן כדיקן הבא בסדרת דיקני הפקולטה, שראו את שירותם כמשרה מלאה פלוס פלוס, שהתרגשו מכל הישג של חוקר ומכל הצטיינות של עובדת או עובד ומכל משרה מובילה באקדמיה או בתעשייה שזכו בבוגרינו. תודה רבה לכולכם על עשייתנו המבורכת בשנים אלו. מי ייתן והשנים הבאות יאכילו את קודמותיהם אבק. אמן.